בעבר אמרו ששתיית קפה לעתים תכופות באותו יום זה לא טוב. היום המחקרים אומרים ששתיית קפה זה דבר טוב. אני לא מתווכח עם המחקרים, אני עושה באמצע. אני אוהב לשתות קפה, במיוחד אספרסו או קפה שחור, ואני שותה במידה, אז אני מקווה שיקבל את הסגולות הטובות. אז ושיהיה לבריאות, וממליץ לכם גם.